שלום לכם, היום אנחנו נלמד איך אנחנו מפרסמים באתר מטיילים בישראל, עמותה ללא כוונת רווח, לקידום התיירות בישראל. נכנסים לאינטרנט לכתובת tii.co.il, לוחצים על כפתור הרשמה, ומופיע לנו פה מסך הבטחה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות ביוזרניים שם משתמש, להעתיק מה שכתוב לנו פה, y3 q0 S8, ובסיסמה צריכה להיות התוצאה של 18 ועוד 2, שהתוצאה היא 20, וללחוץ על כפתור אוקיי. במסך ההרשמה אנחנו נרשום את שם המשתמש, אנחנו נקרא לו לצורך הבדיקה עכשיו טסט, לצורך הדרכה. הכתובת אימייל, אני רושם את כתובת האימייל שלי, השם האישי שלי הוא רם, שם משפחה מנשה, הטלפון הוא 054, ולחצתי על כפתור ההרשמה. ברגע זה נשלח אימייל לכתובת דואר אלקטרוני שלי, לאימייל שלי, ובו אני אקבל את הסיסמה שנוצרה מהמערכת בצורה אוטומטית. עכשיו אני אכנס לדואר האלקטרוני שלי, אז קיבלתי אימייל עם הסיסמה שלי, ואני מעתיק אותה. שם משתמש שלי הוא טסט. אני נכנס פה להתחבר, ורושם את השם משתמש שלי, טסט, עם הסיסמה שאני מדביק אותה, לחצן ימני, הדבק, והתחבר. עכשיו אני בממשק ניהול של האתר, ובו אני יכול לפרסם חינם פוסטים בתחום, למשל פוסט חדש, אני בוחר פוסט חדש, ורושם למשל פרסום על צימר ישראל. סתם המצאתי, פה אני כותב צימר ישראל הצפוני, ופה אני רושם את כל הפרטים על הצימר וכל המידע על הצימר, ולכן מוסיף כל תוכן שאני רוצה. בהמשך אני מטפטף פה למטה, ואני שם את הפרסום לקטגוריה המתאימה. במקרה הצימר הצפוני נמצא בעמקים, אז אני בוחר פה בעמקים, וזה עסק תיירותי, אז אני בוחר פה עסקי תיירות, ואני בוחר שזה צימר, לצורך דוגמה. זה מסדר לי את הצימר למקום הנכון, במיקום הנכון, שגם יהיה קל לגולש לחפש ולמצוא את המידע. ואני לוחץ פה על הכפתור לפרסם. אפשר להציג באתר ולראות איך זה נראה. מה שעשיתי זה לחצן ימני, להציג באתר, ואנחנו רואים פה את הפרסום. מה שאנחנו כבר עושים על הפרסום הזה, אנחנו נקדם את המודעה בצורה מאוד משמעותית. במנועי החיפוש ללא תשלום מצדכם.